سلام لكلام وسلام لكل مسلمين برسم لبيت خبات فيرتوال باليوتيوب لخيم لخيم بالبروخ اتبعد تنوتي زي اتبعد تمعد ميوخدت لما كنت زي כי היום הזה שעכשיו התחלנו אותו, זה ערב היום הולדת של הרבי, כן, זאת אומרת שעוד 24 שעות מהיום, זה היום הולדת של הרבי שלנו, הרבי מלך המשיח. ויום הולדת של צדיק, ועל אחת כמה וכמה של רב, ועל אחת כמה וכמה של רבי, של אדמו"ר, ועל אחת כמה וכמה של רבי, של היום הולדת של אדם פרטי. ובפרט, שזה יום הולדת של הרבי, זה המעלה הכי גדולה. למה? כי בעצם בזכות הרבי קמו כל הבתי חב"ד. בזכות הרבי רבבות אנשים חנדרו בתשובה והתקרבו ליהדות. וכמו שאמרנו את המשל, אנו נשמלכה. מה המשל הזה? אז המשל הזה זה ככה. שהיה המלך שהגיע ליוס שלו והכריז, עכשיו אני עושה בחירות למלכות שלי. טוב, כמובן שכל אחד בח, וגם כל השרים והפמליה שלו. טוב, אז כמובן שכל אחד בחר בשר אחר. ואז הגיע פקח אחד, אחד יוחד, אחד יוחד ומיוחד, שאמר ככה, אנו נוסי מלכה, אני בוחר במלך. למה? למה בעצם אותו פקח אמר את זה? אז הוא אמר את זה כי כל השרים הם בעצם הולכים ומתחלפים חוץ מהמלך. המלך הוא לא. המלך הוא נשאר מלך עד סוף ימיו. בגלל זה הפיקח הזה אמר אננס מלכה. וזה אפשר להקיס את זה על כל מיני דברים. ואחד מהדברים האלו, על זה שבעצם הרבי, הוא חוץ מזה שהוא אבא שלנו, הוא גם המלך שלנו. ואני וכל מי שבעזרת השם, יצפו בהתוועדות המיוחדת הזאת. אנחנו הבנים והחללים של הרבי. כי יונו עמיכו ואת אלוקינו, אנו בניך ואת אוהבינו. הרבי הוא אבא שלנו, ואנחנו הבנים שלו.
ולכבוד היום הולדת שלו אנחנו צריכים להביא לו מתנות. אבל כמובן שהרבי הוא לא ראש מתנות גשמית. מה זה מתנה גשמית בשביל צדיק כל כך גדול וקדוש כמו הרבי? מה זה? זה כלום. זה כאילו עכשיו נדחה מלך ולמלך הזה יש הרבה יעלמים. אז נביא לו עוד יעלם. מה הוא כבר יעשה עם זה? כלום. אותו דבר הרבי. הרבי מלך המשיח הוא לא צריך מתנות גשמיות. אלא מה הרבי צריך? מתנות רוחניות. הנה, הבית חב"ד שלנו זה מתנה בשביל הרבי. אמנם עוד לא הגענו ל-770, אנחנו בדרך לזה בעזרת השם, עד מוסי היום הולדת שלו בעזרת השם, נגיע ל-770 מנויים. אז המתנה שלי ושל כולכם בעצם, של כל מי שבעזרת השם יצפה בפברנגן הזה. אז המתנות שלנו לאבא שלנו ולמלך שלנו, שזה בעצם הרבי. אז המתנות שלנו זה הבית חב"ד הווירטואלי. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. עדיין לא. לא. נגיד רק אם חושבים על הרבי ועל כל מה שהוא פעל בעולם ובעזרת השם גם ממשיך וימשיך, אז זה לא מתאים לבן אדם פשוט בן 20. זה לא מתאים לבן אדם פשוט בין 120, לא? למה? כבן אדם פשוט רגיל כמוני וכמוכם, בין 120 הוא כבר... זהו, לא איתנו. אבל הרבי... איך הרבי אמר על הרבי הקודם שכל שנה הוא נעשה הרבה יותר חי והרבה יותר פעיל? אותו דבר על הרבי. הרבי הוא כל שנה ושנה ביום הולדת שלו הוא נהיה הרבה יותר פעיל של כל הבתי חב"ד. וגם כאן בבית חב"ד וירטואלי שלנו, גם כאן הרבי פעיל. חי עולה אדוננו, מורנו ורבנו, חי עליה רבי,
מנציח צדקנו, ועודד יחנו בקרוב לארצנו, עם המפנים ונרות הבנקדת בידינו, יבואי ויגלנו. וואו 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 נגמור את ההתוועדת המיוחדת הזאת בתקווה גדולה שעוד לפני פסח נזכה כולנו ביחד לאכול מן הפסחים וגם כמובן להתוועד עם הרבי מלך המשיח בעיר הקודש שזה כאן בירושלים ובהר הקודש, שזה בהר הבית ובבית המקדש השלישי ותכף ומיד ממש. לחיים, לחיים ולברוכה. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות זה בעזרת השם יהיו מעכשיו. ובעלה וגם כל מה שעשינו לפני זה מוקדשים לרפואת שירה בת יהודית חיה לחיים ולברוכה.